אני מאוד מתכבד עכשיו להזמין לכאן, להרחיב לנו את הדעת ואת התודעה, אדם שאני רואה בו מעיין נדיר, שרובנו שותים ממנו. אנחנו מדברים על הצעות להנדסת המרחב, אז פרופסור יוסי דהן הוא לא מאלה שרק מציעים הצעות להנדסת המרחב, הוא מהנדס אותו בעצמו. ותחת הנטל הסיזיפי של לתקשר עם הסיסטם, שזה אחד הדברים הכי קשים שיש. פרופסור יוסי דהן הוא משפטן, הוא פילוסוף, הוא חוקר חברה, הוא חוקר חינוך, והוא מאלה שמעבר למחקר האקדמי הציבו כמה מוסדות שאני לא רואה את החברה הישראלית בלעדיהם. הוא היה מאלה שיזמו, א', עם מייסדי הקשת, אבל עוד הרבה יותר לעומק מזה, מרכז אדווה שמעשיר אותנו בנתונים לא מטעם, בנתונים על מצב החברה והכלכלה. יוסי חוקר פורה וכותב, ומהספרות שהוא מנפיק ניתן גם ללמוד וגם לחנך לדור הבא. הוא עוסק המון בחינוך, הוא ידבר איתנו פה על צדק חינוכי. זה בכלל מושג שהוא טבע, אנחנו זוכרים את הצדק החלוקתי של הקשת עם בגץ הקרקעות, הצדק חינוכי בורח לנו משום מה. כאילו, אנחנו רואים הפרטות של בתי ספר וכאלה, ורואים איך כספי מדינה משמשים לכל מיני יעדים מחובסים ומולבנים עם כותרות יפות של בתי ספר מדעים ואומנויות, והדמוקרטי פה, וזה שם. ואנחנו חושבים שזה יזמות הורים פרטית והכל נפרד, לא, אבל זה בכספי המדינה, הדברים האלה. יוסי הוא גם ראש החטיבה לזכויות אדם במרכז האקדמי למשפט ועסקים ברמת גן. הוא לא הסתפק בכל הדברים האלה, הרי אנחנו צריכים בשבילו, זה כן לשלם ליוסי, אבל רק במילה אחת, כל החברים פה והרבה בחוץ שלא נמצאים פה היום, שלא מצאו דרך לעיתונות ולתקשורת לצאת ולבטא את הצעקה, את האמירה, את הדעה, אז הוא גם המציא להם ערוץ תקשורת מכובד, שנחשב היום לבמה מכובדת בפני עצמה. פעם הוא היה כזה חתרני, היום זה במה רצינית, אתר העוקץ שהרבה מאיתנו כתבו בו, וזה לא מובן מאליו. זה ממש לא מובן מאליו. אני שמח להזמין את פרופסור יוסי דהן, החבר היקר, ללמד אותנו עוד שיעור. אוקיי, תודה רבה על תודה רבה על ההזמנה, תודה רבה על המילים החמות. ובאמת לכנס הייחודי הזה, שמארגן אותו אדם ייחודי, שלמדתי להכיר. מה שאני אדבר על, אז דוד אמר לי, תשמע, אנחנו עושים כנס על הנדסת המרחב, אז בואו נראה אם אתה יכול לתרום לכנס הזה. אז חשבתי על העניין, והדבר, מה שעשיתי בשנים האחרונות, זה התעסקתי בחינוך, כתבתי ספר על צדק חינוכי, הפרטה ומטרות החינוך. וחינוך זה באמת מקום שאנשים לא שמים לב אליו, אבל ששם באמת במידה רבה מדיניות חינוכית היא מדיניות של עיצוב המרחב, אוקיי? ברמה הכללית ביותר. והרעיון הוא שאם העיקרון המכונן של מערכת החינוך זה שוויון הזדמנויות, אז על מנת להשיג שוויון הזדמנויות, מדינה דמוקרטית, אחד הדברים שהיא עושה זה מעצבת את המרחב החינוכי. וזה מצד אחד. מצד שני, בשנים האחרונות, מהשנות ה-80, עיצוב המרחב החינוכי התגייס למען ערכים ומטרות אחרות, וזה מטרות של הגדלת
מה שמכונה האוטונומיה החינוכית, חירות הבחירה וכיוצא בזה. שתי המטרות הללו עומדות במתח זה עם זה. ישראל זו דוגמה מובהקת, אוקיי? תחשבו על מדיניות האינטגרציה. מדיניות האינטגרציה היא בעצם הנדסת המרחב, אוקיי? אומרים לילדים, במקום ללמוד בבית ספר השכונתי שלכם, עכשיו אנחנו ניצור מסגרת חדשה, או נעביר אתכם אתם תצטרכו לנסוע, לעזוב את המרחב השכונתי שלכם ולעבור למרחב אחר, אוקיי? ושם יהיה בית הספר שלכם. ואכן, כשמסתכלים על מדיניות החינוך בישראל, קו פרשת מים מאוד מרכזי, זה תוכנית הרפורמה ב-1968, לאחר החלטה של שתי ועדות, ועדת פראוור וועדת רימאל. זה לא בא במקרה, העניין הזה של מדיניות האינטגרציה, כמו הרבה דברים, ההשראה הייתה מארצות הברית. בארצות הברית, פסק הדין אולי הכי חשוב בתולדות המשפט האמריקאי זה Brown versus Board of Education, ביטול הסגרגציה בין שחורים ולבנים, כלומר הטענה שנפרד לא יכול להיות שווה ולכן צריכה להיות אינטגרציה, וכל מה שכרוך בכך בתחויות הפוליטיות וההתנגשויות, בעיקר במדינות הדרום בעניין ההוא. ומה שקרה שם לאחר מכן, זה היה בעצם תוכנית האינטגרציה, ששם היא מכונה בסינג, אוקיי, הסעה על ידי אוטובוסים של שחורים בדרך כלל, גם של לבנים, לבתי ספר שנמצאים שם ילדים מהגזע אחר. בישראל אכן מגיעה אינטגרציה. אינטגרציה בישראל היא חלק מתוכנית יותר רחבה שנקראת תוכנית הרפורמה. תוכנית הרפורמה בקצרה היא תוכנית שחילקה את מערכת החינוך לשלושה חלקים, מערכת של יסודי. בהתחלה המערכת הקודמת הייתה 8-4, כלומר לומדים עד כיתה ח' ויסודי, ואחרי זה 4 תיכון. מערכת הרפורמה עשתה תהליך שמכונה חיתור, אמרה אוקיי, מעכשיו בתי הספר יהיו יסודי זה א' עד ו', ז' ח' זה חטיבת ביניים, וי' י' א' י' ב' זה חטיבה עליונה. האינטגרציה התרכזה רק בחטיבת הביניים, אוקיי? ילדים שמגיעים לחטיבת הביניים יהיו חייבים, על פי אותו, על פי המדיניות, ללמוד בבתי ספר אינטגרטיביים. צריך לזכור שהדבר הזה של אינטגרציה היה תשובה, לא היה איזה חזון להגשים שוויון הזדמנויות, אלא הוא בא יותר תגובה פוליטית לזעם ומחאות של הורים מזרחיים ויישובים מזרחיים ברובה, שמחו על כך שההישגים של הילדים שלהם מאוד נמוכים, אוקיי? שהחינוך של הילדים שלהם שהם מקבלים הוא חינוך ירוד, ולכן הם פנו, ולכן הם התחילו להפעיל לחץ. ואז במסגרת הרפורמה, אינטגרציה בהתחלה לא הייתה חלק מתוכנית הרפורמה, אבל על מנת להעביר אותה פוליטית, וגם על מנת לענות למחאות הללו, הכניסו אותה כחלק מהעניין, אוקיי? גם היה חשש שיהיה פה חברה מפוצלת, מזרחים, אשכנזים, בעיקר בגלל הפערים בהישגים החינוכיים, וכמובן זה השתלב בחזון המרכזי של המדינה הזאת, וזה חזון של כור ההיתוך ומיזוג גלויות. על אינטגרציה זה נגזרת של מיזוג גלויות בתוך מערכת החינוך הישראלי. מה הרעיון מבחינה חינוכית באינטגרציה? מה הרעיון בעצם? מדוע האינטגרציה אמורה לקדם שוויון? אוקיי? שוויון הזדמנויות. הטענה המרכזית היא שכאשר אנחנו רואים פערים בין קבוצות שונות של תלמידים, הפערים הללו נובעים לא רק מהקצאה דיפרנציאלית של משאבים, בתי ספר מסוימים משקיעים יותר משאבים בילדים מאשר אחרים, רשויות מקומיות, דברים שאנחנו יודעים כמובן, או שהמדינה אפילו מחלקת את המשאבים שלה באופן בלתי שוויוני, מקצה יותר למשל אנשים עם מעמד סוציו-אקונומי גבוה, בינוני וגבוה, אלא ההישגים הלימודיים תלויים גם בהרכב התלמידים, בהרכב התלמידים וההורים. אוקיי? אם לדבר בשפה כלכלית,
חינוך זה מוצר שהאיכות שלו נקבעת בין היתר על ידי אלה שמשתתפים בו, אוקיי? אם אתה תיקח ילדים עם מעמד סוציו-אקונומי מאוד נמוך ולא משכילים, תשים אותם בכיתה אחת, לדומת זאת תיקח ילדים ממשפחות מבוססות ומשכילות, זה ברור שנקודת הפתיחה של הקבוצה השנייה, המשכילה המבוססת, היא יותר גבוהה, וההישגים שלהם היא יותר גבוהים, זאת עובדה סוציולוגית אלמנטרית, ולכן על מנת לצמצם את ההישגים, אנחנו נערבב את התלמידים, יש מה שנקרא peer group effect, האפקט של אלה שאתה לומד איתם, החברים שלך ללימודים, עליך, אוקיי? וכאשר אנחנו נערבב את זה, אנחנו בעצם ניצור מצב, נערבב את התלמידים, אנחנו ניצור מצב של העלאת איכות הלימודים, בעיקר עבור אלה מהשכבות הסוציו-אקונומיות הנמוכות, בהנחה שזה לא יפגע בתלמידים מהסוציו-אקונומיות, סוציו-אקונומיות הגבוהות, ואולי אף יועיל להם, אוקיי? אז זה הרעיון בעצם כאשר אנחנו מדברים על אינטגרציה וכל מה שקשור לפערים בהישגים, אוקיי? עכשיו, דבר נוסף, זה, או מתלווה לזה, זה אנחנו יודעים פשוט, עוד פעם, כעובדה סוציולוגית, שכאשר יש הפרדה בין קבוצות חברתיות וכלכליות, וזה יכול להיות גם הפרדה בין קבוצה על רקע גזעית וכיוצא בזה, כאשר יש הפרדה, הפרדה פועלת לטובת החזקים, לטובת המבוססים, היא מונעת מאלה ששייכים לקבוצות בתחתית הסולם החברתי וכלכלי, מונעת מהם נגישות למקורות של הון כלכלי, הון תרבותי, הון חברתי. Okay. אתה מסתובב ברשתות חברתיות של המעמד הבינוני גבוה, יהיו לך יותר הזדמנויות חינוכיות, יותר הזדמנויות תעסוקתיות, תהיה לך יותר השפעה פוליטית, יקצו לך יותר משאבים, שוב, עובדה סוציולוגית די ברורה. יתרה מזאת, סגרגציה, הפרדה בין קבוצות, גם כמובן משפיעה במישור הפסיכולוגי, כיוון שהיא מחזקת סטריאוטיפים שליליים, אוקיי? של הקבוצות המבוססות כלפי הקבוצות החלשות, כאשר אנחנו מדברים על ילדים, אז בהתאמה. בקיצור, הרעיון הוא, כאשר מדובר על דעות קדומות, יש מחקר מאוד מפורסם של, שעל סמך המחקרים שלו, חלק מהמדיניות של האינטגרציה מבוססת, היה פסיכולוג, שנקרא גורדון אולפורט, והוא פיתח את היפותזת המגע, והרעיון הוא שאם אנחנו רוצים להילחם בדעות קדומות, להילחם בסגרגציה, אנחנו צריכים לקיים מפגשים. אבל טענה אחת מאוד מרכזית שלא הייתה, שהמפגשים הללו חייבים להיות על בסיס שווה, אוקיי? זה לא יכול להיות למשל, אוקיי? אנחנו ניקח תלמידים מדרום תל אביב, נעשיע אותם לצפון, ושם אנחנו, רק עצם המגע בין תלמידי הצפון והדרום יגרום לביטול הדעות הקדומות ויגרום לשוויון הזדמנויות. לא, הוא לא יגרום, הרבה פעמים הוא רק יחזק אותה אם אתה לא בא מנקודת מבט שוויונית, אוקיי? למשל, נקודת מבט שוויונית יכולה להיות לעשות את הדרך ההפוכה, אוקיי? שהתלמידים מהצפון ניסו לבתי הספר בדרום, אוקיי? חוץ מזה צריך להתרחש משהו בתוך בית הספר, צריך להתרחש משהו בתוך תוכנית הלימודים, אוקיי? שתוכנית הלימודים למשל תכלול את ההיסטוריה והתרבות של הילדים הללו, אוקיי? כי אז הם מזרחים וכל זה וזה. עכשיו, אוקיי, אז עשו את המהלך הגדול הזה, זה באמת מהלך עצום. ככה מדבר על ההיסטוריה של החינוך בישראל, אינטגרציה היא באמת צומת מרכזית. אבל כאשר אנחנו אומרים, אוקיי, אז בואו נסתכל, בואו נבחן את האינטגרציה, בואו נבחן את המאמץ העצום הזה שנעשה, או התוכנית לפחות הגרנדיוזית הזאת, אנחנו רואים, כשאנחנו מסתכלים על הפרטים, אנחנו רואים לא מעט בעיות. אחד, התוכנית הזאת לא חלה על מוסדות מוכרים שאינם רשמיים,
לא יודע אם אתם מכירים, לא רוצה להעלות אתכם, אבל בישראל בתי הספר מחולקים לשלוש קטגוריות, מוסדות ממלכתיים, מוכרים ורשמיים, זה הממלכתי וממלכתי דתי, מוכרים שאינם רשמיים בכל הרשתות, אוקיי? רשת של החינוך העצמאי, שזה החרדים האשכנזים, המעיין התורני, שזה מוסדות החינוך של ש"ס, וכל מיני בתי ספר אחרים, דמוקרטיים, שגם חלקם נכנסים בתוך מוכרים שאינם רשמיים. וגם התיכוניים, במידה הם בעצם מוכרים שאינם רשמיים, אבל נעזוב את זה כך. אוקיי, אז א', זה לא חל לא על החרדים, אוקיי? זה לא חל על בתי הספר אחרים שהם לא ממלכתיים. זה לא חל על הערבים, אוקיי? הרי אף אחד לא חשב על אינטגרציה עם ערבים, חס וחלילה, אוקיי? הרעיון הוא היה, אנחנו מדברים על אינטגרציה בין בתוך האוכלוסייה היהודית. יתרה מזו, הרבה מאוד רשויות מקומיות, בעיקר רשויות מקומיות חזקות, ששם היו קבוצות עולים חזקות, התחילו להפעיל לחצים והצליחו בהפעלת הלחצים על ראשי הרשויות שהתנגדו ליישום האינטגרציה באותן רשויות, אוקיי? ואכן חלק מהרשויות לא הצטרפו לעניין הזה, כאשר מדובר על כמה מתוך כל אלה שהיו אמורים להשתתף באינטגרציה, דרך אגב, כיוון שאנחנו פה מדברים על, אנחנו פה באזור, היינו עכשיו בעין גדי וזה, התנועה הקיבוצית גם התנגדה מאוד להחלת אינטגרציה עם ילדים מהמושבים או מהעיירות הפיתוח, בטענה המרכזית שזה מנוגד כפיית האינטגרציה על מוסדות החינוך הקיבוציים, בעצם ישלול מהם לחנך את הילדים על פי האידיאולוגיה הייחודית שלהם, יש להם חינוך ייחודי ולכן הם לא מוכנים לקבל תלמידים מבחוץ ולעשות אינטגרציה, זה יפגע בייחוד האידיאולוגי. זה יפגע בחינוך לשוויון. מה? זה יפגע בחינוך לשוויון. כן. דרך אגב, מה שלא מנע מהם לאחר מכן בשנות ה-80, כאשר הם התחילו להיקלע למשברים כלכליים, אז הם פתחו את המוסדות החינוכיים של מעלה הפסור, כל מיני רצפים שעכשיו אני נזכר, שהסכימו לקבל תלמידים בתנאי שהתלמידים האלה שילמו תשלום די מכובד על מנת להצטרף למוסדות הקיבוציים האזוריים. הייתה להם התפכחות אידיאולוגית, לא... מה? התפכחות אידיאולוגית. כן, נכון, נכון. שכחתי לציין את זה, כן. האמת שהייתה התעוררות. עכשיו, אז זה המרחב, אוקיי, אנחנו מסדרים את המרחב, אבל מסדרים את המרחב, למשל תל אביב, במקומות אחרים, אבל תל אביב הייתה ידועה, צריך לומר, ידועה לשמצה בזה, זה אמרו, אוקיי, אתם מסדרים את המרחב, אנחנו מסדר לכם את המרחב עוד יותר ממה שאתם רוצים, אוקיי? אז יש תופעה שמכונה עד היום, שמכונה סגרגציה בתוך האינטגרציה. יש מחקרים על זה של נאור הרש ויחזקאל דר ואחרים שעקבו אחרי העניין הזה, מה זה סגרגציה בתוך האינטגרציה? אוקיי, כולנו עכשיו בתוך מרחב משותף, יופי, אינטגרציה. אבל זה בסדר, אנחנו במרחב גיאוגרפי משותף, אבל כאשר אנחנו מחלקים את הכיתות, אז הכיתות יהיו סגרגטיביות, אוקיי? למשל, חולדאי, שהיה מנהל גימנסיה הרצליה, היה ידוע בעניין הזה. היו מגיעים תלמידים מהדרום, היו להם כיתות מיוחדות בגימנסיה הרצליה, תלמידים המזרחיים, ועכשיו היו תלמידים של הצפון, בכיתות עם החינוך היותר איכותי. בשנים מסוימות, אחוז הנשירה בבתי ספר של ילדים בבתי ספר בצפון של ילדים מהדרום היה מעל 80%. אוקיי, תארו לכם, הילדים הולכים לחטיבת ביניים ותיכון, ו-80% מהם אחרי זה צריכים לחזור לשכונה, וצריכים לחזור לשכונה בתי ספר בדרך כלל יהודים, יהודים, אם מדובר אדום תל אביב, מקצועיים שלא מובילים לשום מקום. אז חלק מהעניין של סידור המרחב, למשל, היה העניין הזה של הנדסת המרחב, היה העניין הזה של סגרגציה בתוך האינטגרציה, בעצם מלחמה נגד האינטגרציה על ידי יצירת הפרדות בתוך האינטגרציה.
לא כולם מסכימים למדיניות האינטגרציה, אוקיי? יש אנשים, דווקא מהצד השמאלי, יש כל מיני חוקרים, חוקרת אחת מאוד חסונת וחשובה בשם איריס יאנג, למשל, מאוד מתנגדת לאינטגרציה, שבעצם מטוענת שהאינטגרציה פוגעת בזכויות של קבוצות מוחלשות להתארגן באופן אוטונומי. היא גם בדרך כלל נעשית בתנאים של אי שוויון, אוקיי? ובדרך כלל, כאשר מדובר על אינטגרציה, זה לא תהליך בין שווים, אוקיי? זה לא כמו היפותזת המגע של אולפורט, שזה נעשה תחת תנאים שוויוניים, אלא בדרך כלל מה שקורה באינטגרציה, צד אחד חייב להשתנות, אוקיי? מי שחייב להשתנות זה הצד החלש, אוקיי? הילדים מהשכבות הסוציו-אקונומיות, החלשות, ולאמץ את הערכים, את האמונות, ההיסטוריה של הצד השני, כאשר אין הכרה בהיסטוריה ובתרבות שלהם וכיוצא בזה. אם אנחנו רוצים להסתכל על תגובה או ביטוי לעניין הזה, של התנגדות לאינטגרציה, סיפור מורכב, אבל סוג של סולידריות מבודלת כזאת, בתחום החינוך, בית ספר קדמה, אוקיי? או רשת קדמה, יש כיום שני בתי ספר מרכזיים, אחד בראשון לציון ואחד בירושלים. בעצם פועל על פי המודל הזה של בתי ספר שפועלים בתוך השכונה, בתי ספר רב תרבותיים, הם בתי ספר שהם לא אינטגרטיביים במובן הזה, שאוכלוסיית התלמידים שלהם לא אינטגרטיביים. אבל אוכלוסיית, הם בתי ספר פתוחים לחלוטין, כל אחד יכול ללמוד בהם. אפשר להגיד על האינטגרציה עוד הרבה מאוד דברים, אני לא רוצה להרחיב יותר מדי, אבל רק להזכיר בקיצור, אוקיי? בקיצור, האינטגרציה, חלק מהטענות, חוץ מהטענות שהשמעתי, הביקורות שהשמעתי, היו כמה טענות. אחד זה שהיא נעשתה מאוחר מדי, אוקיי? אם אתה רוצה לעשות אינטגרציה, מה אתה מתחיל בחטיבת הביניים, אוקיי? ילדים כבר מגיעים די מגובשים, זה לא בדיוק הגיל שבהם הילדים, יש לך נערים ונערות, ליצור בהם אינטגרציה, אם אתה רוצה לעשות, תתחיל את זה בגיל צעיר יותר. דבר נוסף, כוח ההוראה, לא היה כוח הוראה שהודרך ויהיו לו יכולות להתמודד עם סיטואציה חברתית מורכבת כל כך, אוקיי? של מפגש בין שתי אוכלוסיות. דבר נוסף, לא היו לזה תקציבים. אוקיי? ועוד דבר, כאשר דובר על האינטגרציה, כל מה שעניין את המערכת זה העניין של ההישגים, אוקיי? זה לצמצם את ההישגים. ובכלל לא דובר על אינטגרציה תרבותית. כשאנחנו מסתכלים על תוכנית הלימודים, לא היה שום שינוי, אוקיי? אולי אינטגרציה במובן של ההיסטוריה והתרבות של הקבוצה המזרחית זכתה להכרה במסגרת האינטגרציה, כלומר, אנחנו מדברים על... אתם שומעים או אני... אוקיי. שמעתם עד עכשיו או אני... נכון. אז לא שמעתי. לא. הוא היחיד ששמע. יוסי, אתה מכבד, זה רק תביא, אתה תראה שהכפתור יהיה למעלה. מעלה? יש כפתור כזה, נכון? משהו פה לא... לא, לא עובד. צריך אינטגרציה עם אלפדה. זה יותר מבטיח. אוקיי. אוקיי, אז אני לא אכביר, אבל הנדסת המרחב הזאת מאוד בעייתית. היו, יש כל מאוד קשה להגיד, הרבה פעמים אומרים, האינטגרציה הצליחה, האינטגרציה לא הצליחה. התוצאות הן יותר מורכבות. במקומות שבהן נעשתה כמו שצריך, אז כנראה יותר הצליחה, במקומות אחרים, כמו תל אביב, במקומות גדולים אחרים שבהן היא לא נעשתה באופן מאוד גרוע, היא ודאי לא הצליחה.
הרעיון כשעצמו צריך להיבחן על פי היישום שלו. יש מעלות לרעיון הזה, מעלות ודאי בחברה רב תרבותית. ודאי, אני יכול לחשוב על צעד יותר מהפכני אפילו, במובן הזה של אינטגרציה בין תלמידים יהודים וערבים, תוך כיבוד התרבויות וההיסטוריה של הקבוצות השונות. אבל זה הנדסת המרחב פעם אחת במערכת החינוך הישראלית, שנות ה-60 עד שנות ה-80 פחות או יותר. זה כמובן לא בלתי תלוי במה שקורה בנסיבות האידיאולוגיות, החברתיות, ההיסטוריות, הכלכליות שמתרחשות, אוקיי, בניית אומה, כור היתוך, מיזוג גלויות, אינטגרציה, כפי שאמרתי לכם, היא נגזרת של זה. בשנות ה-80 יש רוחות חדשות שמנשבות, והרוחות החדשות האלה הן רוחות ניאו-ליברליות, אוקיי? רוחות המאפיין המרכזי או המאפיינים המרכזיים שלהם זה עוינות כלפי המדינה והתערבות שלה גם בתחום החינוך והמלצה, דחיפה של רעיונות של העמדה במרכז של כללי תחרות, כללי שוק והאוטונומיה של היחיד, אוקיי? ואכן בשנות ה-80, במקביל לכך, יש לנו את התוכנית לייצוב המשק ב-1985, שזה קו פרשת המים בהיסטוריה הכלכלית של ישראל, שבה בעצם המדיניות הכלכלית של מודעי ופרס מקטינה מאוד את המעורבות של המדינה, מגדילה מאוד את התפקיד של הסקטור העסקי, מצמצמת מאוד את המעורבות ומנסה להחליש את כוחה של העבודה המאורגנת. הדבר הזה מתרחש במקביל, באופן בלתי מפתיע, גם בתחום החינוך, אוקיי? כאשר שוב, ההשראה היא השראה אמריקאית, אוקיי? ואז אומרים, אוקיי, מה שאנחנו, אם באינטגרציה מה שיש לנו, יש לנו רשויות פוליטיות שקובעות איך תראה מערכת החינוך, המדינה או הרשות המקומית, אוקיי, שקובעת לאן, לאיזה בית ספר ילכו ילדים, עושה את זה בכפייה, אוקיי. אגב, בסוגריים, בתי המשפט מתיישרים לחלוטין, וזה מעניין לראות, כאשר עוקבים אחרי ההיסטוריה המשפטית, אתה מסתכל על פסקי דין בשנות ה-70, שנות ה-80, באים כל מיני הורים בירושלים, משכונות יוקרתיות, ואומרות, אוקיי, אנחנו לא רוצים שהילדים שלנו ילמדו בית ספר דנמרק, או לא רוצים לבתי ספר אינטגרטיבי, ובית המשפט העליון בועט אותם החוצה ואומר להם, יש לנו פה הרצון שלכם והאוטונומיה שלכם, לא שווים פה הרבה, ואנחנו שמים על כפות המאזניים, יש לנו פה ערכים כמו סולידריות, כמו טובת המדינה, וכיוצא בזה, ולכן כל העניין הזה של אוטונומיה הורית, שההורה יחליט לאיזה בית ספר הילד שלו ילך, או יעצב את החינוך של הילד של הילדים שלו במסגרת המערכת הציבורית, הוא בערך בעל משקל קל יותר. בשנות ה-80 אנחנו מתחילים לראות מדיניות אחרת לגמרי, כשאומרת למדינה תזוזי הצידה, ועכשיו אנחנו מתחיל לפתח, נכנס היגיון חדש, היגיון השוק. הביטוי הזה של היגיון השוק מיושם תחת מדיניות שנקראת פתיחת אזורי רישום, parental choice, אוקיי? והרעיון בפתיחת אזורי רישום זה בעצם הרעיון שאתה אומר, אין דבר כזה שהילד הולך לבית ספר השכונתי, אוקיי? אתה כובל אותו לבית ספר שכונתי, אתה צריך להעניק להורים בחירה בין בתי ספר שונים, והם יחליטו באיזה בית ספר הילדים שלהם ילכו. מדוע זה טוב? כיוון שזה יוצר תחרות בין בתי הספר, אוקיי? אם עד אתה, בית הספר, אם המדיניות היא שהמנהל בבית הספר השכונתי, לא מעניין אותו שום דבר, הוא יודע, הוא יקבל את כמות התלמידים שלו, 400-500 תלמידים שהוא מקבל כל שנה, אז הוא יכול לנמנם בחדר המנהל,
ולא אכפת לו מה קורה בבית הספר, תלמידים בכל זאת יגיעו. עכשיו אנחנו רוצים לנער את המנהל הזה, אוקיי? אומרים לו, הלו, התלמידים האלה כבר לא עומדים להגיע על בטוח, אוקיי? עכשיו ההורה יכול לבחור בינך, אתה בית ספר א', בית ספר ב', בית ספר ג', והוא יחליט, ואז המנהל אומר, אוקיי, עכשיו אני צריך פה, כדי למשוך אותם, אני צריך לייצר פה בית ספר איכותי, לייצר פה הישגים על מנת שיבחרו בי. כמו בשוק, אוקיי? לאן אתה הולך? אתה הולך לזה שמוכר לך את המקרר במחיר טוב יותר, נותן לך שירות טוב יותר, אמין יותר. אתה לא בוחר את החנויות האחרות שבוחרות מקררים, אם הם לא עומדים בקריטריונים הללו. אז זה ההיגיון, אוקיי? כללי משחק של שוק בתוך מערכת החינוך, ועל ידי כך אנחנו ננער אותה ונשפר אותה. כאמור, מקררים זה לא חינוך, אוקיי? ומה שקורה זה בעצם, באופן טבעי מה שהיה צריך לקרות, אם יש לנו שלושה בתי ספר, אז באופן טבעי גם רוב ואחד מהם טוב יותר משני האחרים, אז ההורים ידעו על זה מהר מאוד, אוקיי? אז מה שיקרה זה ההורים ירצו ללכת לנגיד, נאמר בית ספר א', אז בית ספר א' ירשמו אליו הרבה יותר תלמידים מאשר הוא יכול לקלוט, אוקיי? מה שקורה, מתהפך ההיגיון. מי בוחר את מי? מי שבוחר את מי זה בית הספר בוחר את הילדים, בית הספר הטוב בוחר את הילדים הטובים שהוא מעוניין לקלוט אותם. בדרך כלל גם הוא יבחר תלמידים שהם מה שמכונה תלמידים בעלי עלות נמוכה, אוקיי? תלמידים בעלי עלות נמוכה זה תלמידים שאין להם מגבלות של חינוך מיוחד. תלמידים בעלי עלות נמוכה זה שבאים ממשפחות מבוססות למשכילות, אוקיי? וההיגיון הזה בעצם לא, הארז, ההיגיון הזה לא מייצר את התוצאה המקווה, אז מה שאומרים, אוקיי, אנחנו לא ניתן בחירה בלתי מבוקרת, אנחנו נבקר את זה, אוקיי? אנשים יבחרו העדפות, ועל פי העדפות, לא שאנשים יקבלו את העדפות שלהם מיד, אנחנו בתור רשות מקומית רוצים לדאוג שיהיה גיוון, אינטגרציה וכיוצא בזה ולסדר את זה מלמעלה. אז זה ביטוי אחד, שזה כאשר המדינות הזאת מתקיימת גם בתל אביב, היא גם מתקיימת בירושלים, והיא מסדירה כמובן את המרחב החינוכי באופן אחר לגמרי מאשר האינטגרציה. מהלך נוסף של הסדרת המרחב החינוכי מתחיל הרבה פעמים כיוזמות של הורים, בעיקר מהשכבות המבוססות המשכילות, בעיקר אשכנזים, וזה עולה, אני לא אומר כאן את המילה אשכנזים כיוון כדי להטריס, אלא פשוט היו כמה דוחות של ועדת קשתי, ועדת ויינשטיין ואחר, שבדקו את בתי הספר הללו, ונדבר על בתי הספר הייחודיים, אוקיי? אמנויות, טבע, פתוח, דמוקרטי וכיוצא בזה. אנשים אומרים, אוקיי, אנחנו רוצים להסדיר את המרחב החינוכי באופן אוטונומי. אנחנו רוצים לבנות לעצמנו מסגרות, בדרך כלל סגרגטיביות. מדוע סגרגטיביות? כי בתי הספר האלה מותנים בשני תנאים, אוקיי? שעושים את המיון. אחד זה תשלומי הורים, ואז הם ממיין לך. ושניים זה מבחני מיון עצמם, אוקיי? חלק מהמבחנים הללו, במשך שנים, עכשיו בתל אביב, ארבע שנים האחרונות, בשנתיים האחרונות לאחר פסיקה של בית משפט, הדבר הזה עומד להיפסק, עושים מיונים, למשל בית ספר אומנויות, בית ספר לטבע, עושים מיונים שכמובן אין להם שום תוקף מדעי, ודאי לתוקף מוסרי, איזה תוקף מוסרי ומדעי יש לי לעשות מיון לילדים בני חמש כדי להחליט אם הם מתאימים לבית ספר לטבע או הם לא מתאימים לבית ספר לטבע. האמת שאני הייתי פעם בוועדת קשתי, בחנה את בתי הספר על-אזוריים. דרך אגב, עוד פעם, הנדסת המרחב, מה שמאפיין אותם זה העל-אזוריות, אוקיי? זה לא בתי ספר שלך. אתה שולח את הבית ספר, את היד שלך לבית ספר שהוא על-אזורי, הוא קולט תלמידים מאזורים שונים. אז אני הייתי בוועדה, שר חינוך, אז היה זבולונה, מרקים ועדה לבחינת בתי הספר על אזוריים, אני הייתי הנציג החברתי, לא יודע מה, הנציג החברתי המזרחי בתוך הסיפור הזה, ואז באחד
אז אנחנו לבקר, אוקיי? לראות מה קורה בתי הספר הללו, בעצם תהליכי המיון. אז יש בית ספר לטבע, באבו כביר שם, יש לו פינת חי כזאת, גם זואולוגי כזה, קטן. ואז היום שבו ממיינים תלמידים, ואחד המיונים זה נותנים לה יזעתות הזה בין החמש להסתובב ליד כלוב הארנבות וכיוצא לזה. וההורים מבחוץ צועקים לילדים, אל תפחד מהארנבת, אוקיי? תלטף אותה יונתן, אוקיי? כדי שיקבל ציון יותר גבוה. לא, לא היה ברור. בכל זאת, כאשר מסתכלים על המיון בבתי הספר הללו, באומנויות וטבע, למשל באומנויות, אתם תכירו, אני מניח, את ההורים של חלק גדול מהתלמידים, אוקיי? כי האנשים האלה הם אנשים שמוכרים, אוקיי? כולל השרה לשוויון חברתי. השרה לשוויון חברתי הלכה הכי רחוק. היא בכלל הלכה לבית ספר, כמה שנים שם? ארבע? לא, לשנה, כמה זה? 40,000? לא, אני מדבר על רוב. זה שייך לאוליגרך בכלל. כן. זה בית ספר פרטי לחלוטין. דרך אגב, זה אחד הדברים המדהימים, אוקיי? נגדה, יש לי טענות, גם בגלל שהיא שרה לשוויון חברתי, אבל פחות טענות. הבעיה היא שכל הסגרגציה הזאת שנעשה תחת בסיס האוטונומיה ההורית, אוקיי? נעשית בתוך מרחב ציבורי שממומן על ידי כספי הציבור, אוקיי? תראו, יש שלוש שיטות למימון מערכות חינוך בעולם. בגדול. מערכת חינוך אמריקאי, אתה רוצה לבנות בית ספר פרטי? אל תבלבל לנו את המוח, לא תקבל גרוש. אוקיי? לך תבנה, תקנה קרקע, תבנה בניין, תזכור מורים, תשלם, אל תבוא אלינו. אוקיי? יש מערכת חינוך אירופית, אומרת, אתה רוצה בית ספר פרטי? 100%. אנחנו מממנים גם פרטי, גם ציבורי, אבל אנחנו עושים לך רגולציה מאוד מאוד קפדנית. ואם תפר אותה, אנחנו נשלול לך מימון. אוקיי? אתה תלמד לפי תוכנית לימודים, המורים יקבלו כמו מורים בחינוך הציבורי וכיוצא בזה. ישראל זה הטוב בעולמות, אוקיי? אתה מקבל כסף ציבורי, אין רגולציה. דאג, יש לך מערכת פרטית או סמי פרטית ומימון מוחלט של ציבורי, בלי שום רגולציה כמעט, אוקיי? וכל זה נכלל תחת הסיסמה של אוטונומיה הורית, אוקיי? האוטונומיה של ההורה לעצב את החינוך של הילדים שלו. הדבר הזה בא לידי ביטוי קיצוני ביותר בפסק דין שניתן לאחרונה, החודשים האחרונים, בעניין ז'קלין שמשון. עתרו כמה גופים, האגודה, כל מיני קליניקות למשפטים נגד העניין הזה של תשלומי הורים. Okay? ואגב, כולם דוחפים את זה כל הזמן. Okay? גם שער דחף את זה, גם פירון הערכי דחף את זה. לימור לבנת, יולי תמיר, כולם, אוקיי? מגיע לבית המשפט, מה בית המשפט העליון אומר? בית המשפט העליון אומר, בעניין הזה הייתה עתירה נגד תשלומי הורים. לא ייתכן ש... הורים מתבקשים לשלם אלפי שקלים, זה פגיעה בחוק חינוך חובה, זה פגיעה בעיקרון שוויון הזכויות. מה בית המשפט אומר? בית המשפט אומר, לא, זה בסדר. משני טעמים, טעם אחד, זה חלק מהזכות, מהאוטונומיה ההורית לחנך את הילדים שלהם, אוקיי? בין היתר להקצות כספים כדי לחנך את הילדים שלהם. כמובן, בעניין הזה האוטונומיה, זכות האוטונומיה ההורית היא כמובן מסתכל רק על האוטונומיה ההורית של בעלי האמצעים, נכון? האוטונומיה ההורית של אלה שאין להם אמצעים, הם לא נהנים מאוטונומיה, אוקיי? כיוון שהם לא יכולים לשלם על זה. ודבר נוסף, טיעון אחר, מופרך לחלוטין, שזה העניין שאיך נשמור על המצוינות אם לא תהיה לנו מערכת בלתי שוויונית, אוקיי? סיים? אם אני זוכר, היה שם קביעה ממש נחרצת של איזה אחד משופטי ההרכב שפשוט אימת שני ערכים, הוא אמר, ערך המצוינות עולה על ערך השוויון. הוא ממש במילים האלה. כן. תראו, אם להיכנס ליותר פרטים, פסק הדין המרכזי כתב יצחק עמית, אוקיי? היו שלושה שופטים שם.
אוקיי? אחד זה יצחק עמית, השני היה דוד מינץ, אוקיי? והשלישי היה אלכס שטיין. פסק הדין המרכזי הגדול ביותר כתב יצחק עמית. שלושה מרוקאים? כן. לא, זה מעניין. יצחק עמית סיים בבית ספר צייטלין, אוקיי? בית ספר צייטלין זה בית ספר תיכון דתי בתל אביב, שידוע לשמצה לדורותיו, אוקיי? באפליה של תלמידים מזרחיים. המנהל הייתה חברת כנסת. נכון, פינקלשטיין, נכון. ויש לי חבר יקר בשם נפתלי שם טוב, שלמד שם, ספר לי סיפורי זמאות. הוא היחידי ששרד שם מכל החבר'ה שבאו מהדרום. תגיד, אחרי ההמצאה הזאת יש פסיכולוג? למה? זה דיכאון מה שאתה מספר. אה. לא, אני חשבתי שאתה מדבר על מתווה הגז. תעצור אותי. חשבתי שאתה מדבר על מתווה הגז או על הצלולות. אבל אין דקות. נשמע אותו דבר. זה דברים ש... אני מדבר ומתעצבן ואז אני אזכה בעוד דבר. אז זה היה יצחק עמית, שהוא כתב את פסק הדין המרכזי. שכמובן פסק דין שערורייתי, גם מבחינה משפטית. דרך אגב, הם מתלוננים על אקטיביזם משפטי, כלומר, היא רצתה, איילת שקד למנות שופטים לא אקטיביסטים, זה פסק דין כל כך אקטיביסטי, שאפשר פשוט להזדעזע איך הוא חורג מלשון החוק והתקנות, אוקיי? אבל זה בסדר כשהאקטיביזם פועל לכיוון שלנו, אוקיי? זה רק כשהאקטיביזם פועל לכיוון האחר. השופט השני, דוד מינץ, בוגר ישיבת נועם בפרדס חנה, אוקיי? נועם בפרדס חנה זה ישיבות האליטות, אוקיי? של החינוך הממלכתי דתי, אוקיי? סגרגטיביות לחלוטין. אגב, זה שופט שחי באזור שיש בו שני מערכות חוק לפני. נכון, נכון. הם ממוצאים. נכון. איפה הוא? מאפרת? לא, הוא לא מגוש עציון, זה סולברג, אבל הוא ממש עמוק בגדה המערבית בבנימין. כן. והשופט השלישי הוא אלכס שטיין, אוקיי? שכתב פסק דין של שני עמודים שאי אפשר להבין ממנו שום דבר, אבל באופן כי הוא לא מבין שום דבר בחינוך. אז... אבל זה כמובן מתיישב לחלוטין עם העמדות השמרניות שלו והימניות כלכליות חברתיות. הרבה פעמים אנשים אומרים, אוקיי, שזה... בדרך כלל מתח ב... בפרשנות המשפטית בין שתי אסכולות, אסכולה הפוזיטיביסטית שאומר כל מה ששופטים עושים זה מיישמים את החוק על העובדות שבפניהם וזו התוצאה ושופטים והזרם היותר ביקורתי, נקרא critical legal studies ואחרים אומרים אי אפשר להתעלם מהרקע של השופט, מהאמונות שלו, מהסוציאליזציה שלו וכיוצא בזה. אז אם אתם מאמצים את העמדה השנייה, אז שלושת השופטים הללו, והביוגרפיה, לא פלא שיוצא תוצאה כזו, אוקיי? רגע, למה זה זה? אולי עשית כפוך? אה, זה האחרון? כן, יכול להיות, לא. אוקיי. תעשיק עוד מיתר, פחות. אוקיי. אוקיי, אז נסיים עדיין במה שאנחנו נמצא. למשל, אחד הרעיונות שעלה במסגרת החלת כללי השוק בתוך המרחב החינוכי, זה רעיון ש... פייגלין ואחרים, איילת שקד, וזה העניין של הוואוצ'רים, אוקיי? העניין של הוואוצ'רים, שוברים, זה הרעיון שאומרים, מה פתאום שהמדינה תתעסק באספקת שירות חינוכי ובכלל, רשויות מקומיות, בואו ניתן את זה לשוק. כל אדם יקבל ואוצ'ר, יקבל שובר. שובר הזה שווה כסף, אוקיי? עלות החינוך של הילד לשנה. ובתי הספר התחרו על, שובר, על השוברים של תלמידים, אוקיי? וכדי למשוך תלמידים, כמובן, יצטרכו להיות טובים. ועל ידי כך הם יזכו ליותר ואוצ'רים. כאשר יש גם וריאציה, אוקיי, אז אומרים להם, אבל תלמידים נגיד לחינוך מיוחד, אז כמובן שאף אחד לא יקבל אותם, כי אז בית הספר צריך להשקיע יותר. אז אומרים, אוקיי, נעשה ואוצ'ר פרוגרסיבי כזה, אוקיי?
אם אתה תלמיד חינוך מיוחד, הוואוצ'ר שלך שווה יותר כסף, פעם וחצי, לא משנה מה. אוקיי, מאשר וואוצ'ר רגיל. הבעיה עם כל הרעיונות האלה שמגיעים, כמובן מיד כל מיני עיתונאים בורים ואחרים מאמצים, כן, רעיון שהם נוסו, אוקיי? מערכת הוואוצ'רים בשוודיה, אוקיי, נוסתה, היא כישלון, אוקיי? יש מחקרים שאומרים שהיא כישלון, אוקיי? מערכת הוואוצ'רים במקום שבו היא נוסתה באופן המסיבי ביותר, אוקיי? הייתה צ'ילה בשלטון הגנרלים. מה שהם עשו, הם הפריטו את כל מערכת החינוך, אוקיי? וגם שם לא היו שם הצלחות, אוקיי? מה שקורה בסיכומו של דבר, בקיצור, נפרדתי פה בין שתי תקופות, שתי תפיסות שונות של הנדסת המרחב החינוכי, שנטועות באידיאולוגיה, אבל מעבר לעניין הזה של האידיאולוגיה, אחד הדברים שאנחנו יודעים בחינוך, על מוביליות בחינוך, ואנחנו יודעים את זה לא רק לגבי ישראל, אלא גם לגבי מדינות אחרות. יש ספר של סוציולוג, ספר מעניין בשם, של סוציולוג בשם דיוויד לברי, הוא מתעד את זה בארצות הברית, ואפשר לתעד את זה כמובן גם פה. זה לא משנה כמה המדינה תשקיע מעמד למה, שיש לנו מדינה, שר חינוך, שמאוד מאוד מחויב לשוויון הזדמנויות, הוא ינסה לעשות הכל, יקדם מדיניות לצמצום פערים ושוויון הזדמנויות. האויב הכי גדול שלו זה ההורים, המשפחות מהמעמד הבינוני גבוה, המשכילות. הם כל הזמן ינסו לעשות צעדים על מנת לשמר את הפער בין הילדים שלהם לבין הילדים של אלה שמתחתם, אוקיי? כל רפורמה כזאת זוכה מיד לתגובת נגד, אוקיי? אם זה התנגדות לאינטגרציה, אם זה תשלומי הורים, אם זה יצירת מוסדות חינוך נפרדים, סגרגטיביים, בתי ספר ייחודיים, אם זה הפרדה בחינוך, אוקיי? דרך אגב, יש תופעה מאוד מעניינת בממלכתי דתי של הפרדה בין בנים לבנות בבתי הספר הממלכתיים דתיים. אז אנשים משום מה נוטים לחשוב שהדבר הזה נובע מטעמים דתיים, אוקיי? פשוט החברה הדתית עוברת תהליך של חרדליזציה, כלומר הם הופכים להיות יותר חרדים, וההפרדה היא חלק מהעניין הזה. אבל לא, עשו מחקרים, תמי הראל בן שחר, מאוניברסיטת חיפה, צבי שיר מבנק ישראל, מחקרים של תנועת, איך קוראים, נאמני תנועה, תורה ועבודה, עשו מחקר על העניין הזה. ההפרדה, מוטיבציה מאוד מרכזית שלה, זה סגרגציה חינוכית ועדתית, אוקיי? למה? ברגע שאתה עושה הפרדה בין בנים לבנות, תפיסת הדתיות שלך היא הרבה יותר קשוחה, אתה מסלק בעצם, ואתה אחרי זה, כשיש הפרדה, גם צריכים תשלומי הורים, כיוון שההפרדה עולה כסף, אתה עכשיו צריך, יש לך יותר כיתות, יותר שיעורים, פעם מה שהיה לך כיתה בנים בנות, עכשיו אתה צריך שתי כיתות, אוקיי? וגם התשלומים וגם התפיסות הדתיות האלה, תפיסות אורתודוקסיות קשוחות, בעצם מונעות ממזרחים שיש להם תפיסות דתיות הרבה יותר מתונות ולא מעוניינים בעניין הזה, ולא מעוניינים באורח חיים אורתודוקסי חרדי, או קרוב לחרדי, אותו דבר זה גם אמור לשלק את האתיופים, אוקיי? ולכן, המסקנה של המחקרים הללו שההפרדה הזאת היא בעצם אחת המוטיבציות שלהם, זה בעצם ליצור הפרדה חברתית, אוקיי? בין האוכלוסיות. אוקיי, אני אעצור כאן. תודה רבה ליוסי, יש לנו זמן לשאלות. אני עובד במערכת החינוך במעלה אדומים וקורא שם משהו מעניין שהמזרחים עוזבים את החינוך הדתי, הוא מאוד כזה אמריקאי, אשכנזי, מאוד גזעני, והם עוברים לאורט ולמערכות הממלכתיות יותר ונהיה כאילו הדתה, זה לא הדתה, פשוט פיזית רואים ילדים מזרחים עם כיפה
פתאום זה נהיה איזה, המורים הם מזרחים עם כיפה, וזה נהיה איזה שילוב כזה, משהו, יצור מיוחד, מעניין, של איזה פתרון למה שאמרת עכשיו. זה נהיה איזה מזרחי עם כיפה, אבל לא באופן רשמי, זה כאילו ממלכתי חילוני, אבל זה נהיה באווירה דתית. כי פתאום פותחים בית כנסת, פתאום יש מניעה תפילה, פתאום זה. אבל חמש פיזיקה, חמש מתמטיקה, ובלי הרבה אשכנזים, יש מוסיף. לא, אז זאת השאלה המרכזית, אבל כבר ענית לי, האם בתי הספר האלה הם בתי ספר איכותיים? אוקיי, בתי ספר ש... כן, תלוי במנהל, אתה יודע. מה? תלוי במנהל. השאלה היא מה התחזית שלך באמת, איך אתה רואה את ישראל בעוד 10 שנים מערכת החינוך? כל 2-3 משנים את התפיסה של החינוך, את התוכניות של החינוך. התחזית שלי, אני באמת קטונתי, אני לא שיותר מדי משתנים שאני לא יודע מה יהיה איתם, אבל מה שאת יכולה לראות זה מגמות, אוקיי? נגיד, וזה במידה, חלק מעניין גם משתנה לא רק על פי רוח התקופה והאידיאולוגיה, גם משתנה על פי שר החינוך, ראו למשל שר רפי פרץ, אוקיי? ומה שקורה, מי שעוקב אחרי מה שקורה בארץ, אז שזה עיתון, לזכותו יאמר, אנשים כמו אור קשתי, וכתב את החינוך שם, שירה קידר עובדיה ואחרים, אנשים שדי עוקבים אחרי מה שקורה במערכת החינוך, כמובן הרבה פעמים מהזווית שלהם, של הדתה, אוקיי? זאת שאלה אחרת. אוקיי, מה המושג הזה כולל ולמה מתכוונים בו. אבל אנחנו רואים למשל ששרי החינוך הדתיים כן נענים ללחצים של האוכלוסייה שהם מייצגים, והאוכלוסייה שהם מייצגים היא אוכלוסייה שרוצה סגרגציה. אוקיי? אותו דבר, פירון נענה ללחצים של ישיבות הדתיות. אותו דבר, אף אחד לא מנסה להילחם למשל, בבתי הספר הייחודיים, אוקיי? או לא מנסה ברצינות, אוקיי? מה יקרה? כיום הרוח היא הרוח של השוק, אוקיי? לא נראה לי שיש רוח של אינטגרציה וכך יוצא בזה. והרפורמות שמגיעות הן בדרך כלל רפורמות שמנסות לצמצם את המעורבות של המדינה, של הרשות המקומית, ולתת יותר מקום לאוטונומיה הורית, אוקיי? אני לא יודע אם אני יותר... לא יודע, נחיה ונראה. לא יודע. יוסי, תודה, אני הגעתי באמצע ואפילו לא שפגששתי. מסתכל הרגע על הראש. על מה? על הראש, על משרד החינוך. כן. מה המניע? מניעים של לחצים של ההורים, כמו שאתה אמרת, או שאם אתה מדבר איתם, הם יגידו לך, לא, זה לחצים מהאוצר. כמו כל מדיניות הוואוצ'רים ומדיניות הפתיחת אזורי רישום, זה פשוט דרך לחסוך ביצירת שוויון מכיוון שזה עולה הרבה כסף. הוא הרבה יותר קל לבוא ולהגיד להורה, רגע, הבית ספר לידך לא טוב, אז תלך לבית ספר אחר, במקום שמשרד החינוך ישקיע את הכסף וישפר את בית הספר. שאתה מדבר למשל בעיריית באר שבע, הם מתנגדים הרי לכל היוזמות האלה, והם רואים בצורה מאוד ברורה. הרי מה משרד החינוך רוצה לעשות? הוא בלחץ של משרד האוצר, לא של ההורים, נקודה מאוד מעניינת, לא של ההורים, אלא של משרד האוצר. משרד האוצר לוחץ עליהם לייצר את המדיניות הזאת, כדי לא להשקיע בכל בית ספר, אלא רק בבתי ספר שאליהם נמשכים בלאו הכי, ההורים שיש להם את היכולת להסיע את הילדים, להביא את הילדים, לשלם וכיוצא בזה. אני חושב שמה שמעניין בסיפור הזה, זה האופן שבו הלחצים התקציביים מצד אחד, שמגיעים מכיוון האוצר, משתלבים בתוך המערך של לחצי ההורים ויוצרים איזשהו... ההצדקה האתנית שאתה מדבר עליה, המניעים האתניים האלה, לא היו יכולים להתקיים אילולא היה לחץ כלכלי מסוים, אילולא היה, איך אני אגיד את זה, ניסיון ליישר את משרד החינוך לעבוד על פי תקציב מצומצם, ואז כאן נכנס הסיפור האתני, אני לא ממש... קשה לי...
החשש שרק מינים אתניים והיענות להורים וסגרגציה בעיניי היא חסרה את הממד של האוצר ואת האופן שבו הון ואתניות משתובבים אחד בתוך השני. תראה, לא אמרת שאתה רק ההורים, זה הסוף, אוקיי? אז התופעה הזאת היא כמו הרבה תופעות חברתיות, יש לה, אתה יודע, מערכת מורכבת של גורמים סיבתיים, אוקיי? אין איזה תנאי שהוא הכרחי ומספיק שגורם לתופעה הזאת. אגב, כשמסתכלים על תקציב החינוך, צריך לומר, בכנות, הוא גדל, אוקיי? בשנים האחרונות. הוא לא... ואז צריך... אבל אז כשמסתכלים על תקציב החינוך, צריך לומר, צריך להסתכל למשל בזהירות, למי הוא מוקצה, אוקיי? הרי אם אנחנו למשל, בתקציב החינוך, פחות, בקונסנזוס, יש את הרעיון שאין פוליטיקאי שלא יגיד לך שהוא לא מחויב לשוויון הזדמנויות, שילדים ממעמד סוציו-אקונומי נמוך צריכים לקבל יותר, אוקיי? לכן יש דבר שנקרא, יש היסטוריה של מדד שנקרא מדד הטיפוח, שמנסה למדוד בעצם למי להקצות יותר משאבים, על פי השכלת המשפחה, פריפריאליות וכיוצא בזה, זה משתנה גם המדד הזה. כשמסתכלים על התקציב הזה, המחקר מראה שבדרך כלל, אם היית רוצה בעצם לייצר שוויון הזדמנויות, היית צריך להעניק לתלמידים ממשפחות סוציו-אקונומיות נמוכות, משהו כ-50% יותר מאשר לילדים ממשפחות מבוססות. בישראל זה פחות מ-10%, אוקיי? נגיע ל-6-7%, הקצאה דיפרנציאלית לחלשים. אוקיי? כשאנחנו מסתכלים על... אנחנו מסתכלים על כסף, אז כן. עכשיו, אני לא רוצה עכשיו ליצור את שרי החינוך ככאלה שנמצאים תחת הלחץ של שרי האוצר והם עושים... שרי החינוך יש להם אידיאולוגיה משלהם, יש להם קהל בוחרים משלהם, יש להם אינטרסים משלהם. האינטרסים האלה משתלבים במגמה הזאת, אוקיי? הם לא יש את האינטרסים שפועלים נגד המגמה הזאת, אוקיי? לעצור אותם. אם היית, אתה שמעת לאחרונה ששר החינוך נעמד על הרגליים האחוריות מול שר האוצר ואומר לו, לא, אני לא אסכים להפרטה של מערכת החינוך, אני לא אסכים להחלה של כללי שוק על בתי ספר וכיוצא, לא שמעת על זה. דרך אגב, צריך לזכור גם שתשלומי הורים למשל צריכים לעבור אישור של ועדת החינוך של הכנסת, אוקיי? כל שנה יש לנו טקס, נכון? יש לנו טקס שהאם תהיה שביתה או לא תהיה שביתה, בין היתר כיוון שהאם ועדת החינוך של הכנסת תאשר את הבקשה של של שר החינוך לגבות, והיא מאשרת בסוף, אוקיי? והיא אומרת, אנחנו מאשרים, אבל זו הפעם האחרונה, ומשנה הבאה זה, וכיוצא בזה. שנה הבאה הופך להיות הפעם האחרונה. אז אני לא רואה פה, אתה מבין, את הדרג הפוליטי פה נכנע לאוצר, אני רואה אותו משתף פעולה במידה רבה. זה נכון שהאוצר זה לא בדיוק המקום שהייתי מחפש בו שוויון הזדמנויות, זה נכון שהוא מחויב לחלוטין לאידיאולוגיה של שוק, זה נכון שהוא מחויב לחלוטין לאידיאולוגיה של תחרות, אוקיי? שלא מתיישבת, ההיגיון הכלכלי וההיגיון החינוכי לא מתיישבים זה עם זה, זה הרצאה אחרת. אז עכשיו יש לנו כל מיני דברים שקורים, אוקיי? יש לנו אידיאולוגיה, שהיא אידיאולוגיית העל, שבעצם היא המובן מאליו, איך צריך להתארגן, איך צריכה להתארגן מערכת כלכלית, איך צריכים להתארגן עם שירותים חברתיים, גם ברווחה, אוקיי? לא רק בחינוך. יש לנו, לא דיברנו בכלל, על רשויות מקומיות, אוקיי? כמתקצבות, אוקיי? זה הנושא מחר של ארז. אוקיי, אתם יודעים כמה ברעננה מקצים לתלמיד? זה השיר הרצליה הכי גבוה. נגיד, אני זוכר את רעננה, אוקיי? הכי גבוה, 67 שקל. לא, לתלמיד, לשנה, אוקיי? נדמה לי ששם זה מעל 6,000 שקל, אוקיי? עיריית רעננה, אוקיי? ברעת, אתם יודעים כמה מקצים? מה? 1,000 זה הרבה, 140, אוקיי? 140, אוקיי? פשוט פושטת רגל, זה מה שהיא מקצה, אוקיי? עכשיו תחשבו על הפער בין 1,140 לבין 6,000 ומשהו, אוקיי? זה על, on top of ההקצאה הלא דיפרנציאלית של השלטון המרכזי, ו-
עוד לא דיברנו על תשלומי הורים. אוקיי. נעמה פרידמן, פרופסור פרידמן, ארז, אתה יכול להביא לה את המיקרופון? זה קודם היה פרופסור צפתיה מספיר, עכשיו נעמה פרידמן מתל אביב. תודה רבה, זה היה מאוד מעניין. אתה דיברת בעיקר על אינטגרציה בהקשרים של שכונות או אזורים או בהקשרים תרבותיים. האם אתה רואה תהליכים ומגמות דומים עוברים על אינטגרציה של משהו השילוב של חינוך מיוחד? חינוך מיוחד, כפי שאת יודעת, בנט, בשנה האחרונה, העביר רפורמה, אוקיי? בחטף, אוקיי? רפורמה, שהתוצאה שלה היא שבעצם, אם אנחנו, כל הרעיון של חינוך מיוחד, האידיאולוגיה המרכזית היא שהם צריכים ללמוד בעצם עם תלמידים מהחינוך הרגיל, אוקיי? של שילוב. אבל אם אתה רוצה לשלב תלמידים בחינוך מיוחד בתוך חינוך רגיל, כמובן שאתה צריך הקצאה, אוקיי? דיפרנציאלית משמעותית. אם אתה שם ילד בחינוך מיוחד בתוך כיתה רגילה, אתה צריך לסייע לו. צריך להיות איזה סייעת, מורה או דברים מהסוג הזה. הוא אמר, כן, אני מסכים לעניין הזה, תלמידי חינוך מיוחד ישתלבו בתוך הזה, אבל אלה יהיו תקציבים אחרים, אוקיי? אם הילד שלך יהיה בחינוך מיוחד, הוא יקבל תקציב מסוים, ברגע שאתה מעביר אותו לחינוך רגיל, הוא יקבל תקציב אחר, פחות, אוקיי? וזה עורר הרבה מאוד מהומות, והתוצאות של זה נלמדות ממש עכשיו, אוקיי? והן לא נראות טוב. אתה מדבר על חינוך, ואני שומע בתוך, או מעל או מאחורי הדברים שאתה אומר, זה דבר מרתק ומפחיד. כלומר, יש פה חברה אנושית שאין בה אף מחנה פוליטי או צד פוליטי שיש לו אינטרס ותפיסה וכוונה שבאמת יהיה שוויון. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על הרבה מאוד מחנות וכוחות פוליטיים, עם זיהוי אתני מאוד מובהק, אבל לא רק הם, זאת אומרת, הליכוד הוא לאו דווקא נתפס כאשכנזי אליטיסטי, אבל הוא מאוד מקדם את התפיסות האלה, ואנחנו בעצם רואים חברה אנושית שהכוחות הפועלים בה עובדים לפירוק, מושכים החוצה, מושכים לפירוק, וזה דבר... אני חושב שזה לא רק לפירוק, הם במידה רבה חלק גדול מהם, גם אלה שמכריזים שהאידיאולוגיה שלהם היא הפוכה לחלוטין, פועלים להגדלת אי שוויון, אוקיי? למשל, למיקרופון יוסי. הוויכוחים הכי גדולים שיש לי עם אנשים בעניין של חינוך, ועם זכר אנשים ששייכים לאזור של אנשי מרץ, אוקיי? כי ברגע שאתה מדבר איתם לבתי ספר ייחודיים, ונגד בית הספר הדמוקרטי, ונגד הפתוח, ונגד האומנויות וזה, א', קוראים שני תהליכים, פתאום הם נהיים אהבלים, פתאום כל מיני טיעונים, אתה מביא להם עובדות, אתה מביא להם נתונים, בדרך כלל אנשים מאוד מתוחכמים, מכירים בערכם של עובדות, יכולים לעשות הבחנות מאוד מדויקות בין טיעונים שונים, פתאום הם לא מבינים על מה אתה מדבר. ודבר שני, זה כמובן פועל נגד האינטרסים שלהם. ודבר שלישי שהם אומרים, יש חלוקת עבודה. חלוקת עבודה זה שכל הורה צריך לדאוג לילד שלו כמה שהוא יכול. בית ספר ייחודי וכיוצא, אז מי נותר התפקיד של לדאוג לשוויון הזדמנויות? המדינה, אוקיי? אבל רגע... זה השופט ניסח להם את זה. מצוינות לפני שוויון. זה ניסח להם השופט. אז אתה אומר לו, אבל אתה חושב, אתה רוצה לחיות במדינה הוגנת וצודקת? הוא אומר לך, ודאי. אז זה נראה. אתה אומר לו, תשמע, אתה לא חושב שאתה צריך לפעול לכיוון המטרה הזאת? כלומר, תמיד זה גם מחייב לעשות דברים שלא יפעלו, לא למען האינטרס האישי שלך. למשל, לפעול בתוך החינוך הציבורי, על מנת לשפר אותו, לא להבריך את הילד שלך החוצה, אוקיי? לא, אוקיי? זה טיעון שקשה לתפוס. אז מהבחינה הזאת, באמת, זה עובדה פשוטה, בפוליטיקה זה של אלה שנמצאים תחתית הסולם החברתי-כלכלי, יש מעט מאוד כוח פוליטי בין הרבה אנשים שעובדים עבורם.
וגם אלה שמייצגים אותם כביכול, הם לא פוחדים לעבוד נגדם. אין באיזושהי סנקציה, ומישהו נגיד בוחר ליכוד, או לא יודע מה, בוחר, לא משנה, ימין, שמאל, יגיד, שמע, מדיניות החינוך שלך הגרועה, היא פועלת נגד האינטרסים שלך, אני לא אצביע. נגד האינטרסים שלי, של הילדים שלי, אני לא אצביע עבורך. לא עומד את סנקציה, כי תמיד יש איזו שטויות אחרת, אוקיי? זה שטויות שיש... אוקיי. הסדר מדיני, או בית המשפט, או... שזה דברים חשובים, אוקיי? אבל לא חשובים לאנשים שגרים, שחיים בתחתית הסולם החברתי והכלכלי, זה רק לא מעניין אותם הרחב, מעניין אותם החיים הרגילים, אוקיי? אבל אין... שאלה אחרונה למוזיקאי הבית שלנו, יגאל. שלום. האם ידוע לך משהו לגבי המגמה הזאת שכל שנה מחליפים את ספרי הלימוד בבית ספר? וכך אם יש לך כמה ילדים, אתה רוכש את אותו ספר מתמטיקה, חשבון, לכיתה א', 4-5 פעמים. אני לא יודע משהו מיוחד, אז זה מה שאני יודע, שיש היסטוריה לעניינים האלה. וההיסטוריה הייתה כזאת שיש כל מיני בעלי עניין, אוקיי? מפקחים לשעבר שכותבים ספרים, אוקיי? ועכשיו יש להם מהלכים בתוך מערכת החינוך, ואז הם מצליחים להביא לכך שזה יהיה הספר הבא, הוצאות ספרים, אוקיי? שכביכול אומרים, אוקיי, יש עכשיו עדכונים מאוד חשובים, אז לכן המהדורה הקודמת... השתיים ועוד שתיים מתעדכן כל הזמן. כן. אז בדרך כלל זה פחות, הרבה פחות עניין פדגוגי ויותר עניין עסקי ומישהו גוזל קופון. גם בפדגוגיה מחליפים שיטות כל שנה וחצי. הוראת מתמטיקה, הוראת שפה, הוראת זה כל פעם. לא, כל שנה זה זה. כן, אבל אתה צודק גם. יעדות את הגיאוגרפיה, כן, לא, הקו הירוק. אוקיי, חברים, יש לנו לוז. הרבה הרבה תודה לפרופסור יוסי דן על ההרצאה המאלפת.